אני ענבר לניר, אלופת העולם בג'ודו. ואני רז הרשקו, מדליסטית אולימפית. המדינה עוברת ימים קשים ומורכבים, ואני וענבר בנינו לכם תוכנית שתעזור לכם לשמור על מורל גבוה, על כושר, וכמובן על השגרה שהיא חשובה מאוד בימים האלו. אז שנתחיל? יאללה. טוב, נתחיל עם התרגיל הראשון של החימום. זה בעצם ליצור תנועתיות בגב. אני הקיר של רז. אם אתם עושים את האימון לבד, אתם יכולים להשתמש בקיר רגיל. ובעצם רז צריכה לגעת לי כל פעם בידיים. זה מאוד חשוב לשמור על התנועתיות בגב. כי יש המון תרגילים בג'ודו שדורשים את התנועתיות הזאת. חשוב להגיד שאם זה נהיה לכם קל תוך כדי התרגול, אפשר לקחת צעד קדימה. כדי שהפער ביניכם לקיר או לבן זוג יהיה יותר רחוק, ואז תוכלו בעצם להיות יותר גמישים ולעבוד על הטווחים. טוב, תרגיל הבא, זה יהיו ענפות מצד לצד. אנחנו נתחיל עם רגל ימין, ואז נעבור לרגל שמאל. מכניסים את הרגל פנימה והחוצה. זה גם אנחנו עובדים על שיווי המשקל, על הרגל שעומדת, וגם יוצרים עוד טווחים ותנועתיות באגן. יפה מאוד. יפה. טוב, תרגיל הבא, זה מצב 2. נשים עם הפנים פה. יפה. שומרים על גב ישר, ובעצם מכניסים את השכמות ומוציאים אותן. מכניסים. ומוציאים. זה גם שומר על התנועתיות בשכמות וגם מחזק אותה. טוב, אז תרגיל הבא נקרא חתול פרה. בעצם יש שני מצבים. פעם אחת רז מוציאה את הבטן כמו פרה, ופעם שנייה היא מקמרת את הגב כמו חתול. זה יוצר עוד תנועתיות וטווחים בעמוד השדרה ומחמם אותו. אפשר להוסיף את הראש כמו שרז עושה, ולהשתמש גם בשכמות, עבודת שכמות. ולעלות, ממש למצוא את סוף הטווח. טוב, בואו נעבור לתרגיל הבא. בתרגיל הבא בעצם אנחנו יורדים לדיפ סקווט ומשחקים עם כל הטווחים של הברכיים, של האגן. אפשר לשים ידיים גם על הרצפה של לתת יותר טווחים. בג'ודו זה נורא חשוב כי אנחנו עושים הרבה תרגילים על הברכיים והתנוחות של הברכיים שלנו הן לא כל כך טבעיות. אתה צריך לשפר ולחמם, לייצר כמה שיותר טווחים בכל מצב שהוא. אז אפשר לעשות את זה באמת ככה כמה שניות, לחמם את כל המפרקים, את כל התנועות, ולהיות מוכנים לקרב ג'ודו הבא. יאללה, ענבר תוכל לעמוד. אנחנו סיימנו עכשיו את החלק של החימום, ואנחנו נעבור לתרגילים של הכוח. ויאללה? יאללה! טוב, הגענו לחלק של תרגילי הכוח. אז התרגיל שלנו הוא בזוגות. בעצם רז תתחיל ואני אהיה הבאה בתור. התרגיל הראשון, רז צריכה לעמוד עם ידיים ישרות ולהחזיק את הבטן, את הקור. אני צריכה לנסות להזיז אותה, לדחוף אותה מכל הצדדים, ורז צריכה לא לזוז. אני אפילו יכולה טיפה להזיז את הרגליים, היא צריכה לשמור על יציבות. טוב מאוד. זה מאוד עוזר לנו בתגובות לתרגילים שעושים עלינו בקרבות. יפה. תרגיל הבא. תרגיל הבא. בעצם ענבר שוכבת על הגב. היא יכולה להחזיק לי את הכפות רגליים, או לחילופין, אם אתם עושים את זה לבד, את הרגליים של הספה, או כיסא ששוקל קצת כבד שלא ייפול עליכם. ואנחנו בעצם עובדים על הבטן. עם רגליים ישרות, אני דוחפת. והיא מרימה אליי. אפשר גם לצדדים. תרגיל הבא, זה ממש תרגיל ג'ודו. אני הקיר של רז. מי שלבד יכול לעשות את זה על קיר. התרגיל נקרא אוצ'יגארי. מה שרז בעצם עושה, היא עושה צעד אחד קדימה. צעד שני. בסיכול. כמו הצעד תימני בעצם. כמו הצעד תימני. ופותחת את הרגל הראשונה. חשוב שרז
תקרב את האגן אליי או לקיר, ולעשות צעד חזק עם הרגל. יפה מאוד. התרגיל הבא שנעשה, זה תרגיל שנקרא אוצ'ימטה. זה תרגיל ג'ודו, לכל דבר, הוא נראה כמו מאוזן רגיל, אבל מה שחשוב פה, שכשרז מניפה את הרגל למעלה, היא צריכה להניף אותה מאוד מאוד חזק, כי כשהיא עושה את זה בקרב ג'ודו, היא עושה את זה עם יריבה עליה, וזה בעצם מה שמפיל את היריבה. אז למי שזה קל, הוא יכול לשמור את הרגל למעלה, ואז הוא באמת בעצם עובד על היציבות, ומי שקשה לו יכול אחרי כל חזרה להוריד למטה. חשוב לעשות את שתי הרגליים, כדי ששתיהן יתחזקו. תרגיל אחרון, לתרגיל משחק. אם אתם לבד, אתם יכולים לאתגר את עצמכם, ואני תכף אסביר איך. אם אתם ביחד, עומדים אחד מול השני, על רגל אחת, משחקים הטוב משלוש, מנסים להפיל אחד את השני. מי שנופל ראשון, יש לה הפסיד, נקודה. ליריב יש נקודה. יפה. ואחרון, שובר שוויון. ואם אתם עושים את התרגיל לבד, אתם יכולים לעמוד על רגל אחת ולנסות לגעת בנקודות. לאתגר את עצמכם, אפילו לנסות לגעת ברצפה. בעצם מה שחשוב זה להישאר לעמוד על הרגל ולעבוד על היציבות. סיימנו את החלק של תרגילי הכוח, ותהיו מוכנים לחלק הבא. אז עברנו לחלק הבא, ואני וענבר נראה לכם עכשיו תרגילי מהירות, להעלות קצת את הדופק. אנחנו עושות את זה במהלך השבוע באימונים שלנו, בשביל שנוכל להיות יותר בכושר. והתרגיל הראשון שאנחנו רוצות להראות לכם זה סמוך-קום. מה שחשוב בסמוך-קום זה בעצם שהאגן לא יהיה בקריסה. זה לא טוב לנו, זה צריך להיות תמיד. אז ענבר, קופצת למעלה, יורדת למטה, האגן תמיד בשליטה, וככה בעצם עושים מספר חזרות. יפה מאוד. תרגיל הבא, אנחנו עושות ריצה במקום. בזמן שרז רצה במקום, אני עושה לה סימנים. זה בעצם מראה לנו על מהירות וקואורדינציה, קשר עין ויד. זה משהו שהוא נורא חשוב לנו בג'ודו, כי אנחנו בעצם משתמשים בכל הדברים האלו בקרב. יאללה, בואי תראי לנו. חשוב לשמור על עבודת רגליים מאוד מאוד מהירה ולגעת מהר כל פעם שמגיע סימן, כי אם מישהו יבוא לתפוס אתכם בקרב ותגיבו לו לאט, הלך עליכם. יפה. תרגיל הבא זה אלכסונים. זה תרגיל שעובד על הבטן, על האלכסונים של הבטן. מה שחשוב פה תמיד זה שהמרפק ייגע בברך הנגדית, שתמיד כשענבר עולה למעלה יהיה מצב שהמרפק נוגע בברך. יפה מאוד. עוד אחד. כל הכבוד. יפה. תרגיל הבא, אתם בעצם בוחרים קו שהוא בערך 2 מטר, ואתם עושים מאוד מהר, עוברים מקצה אחד לקצה השני בעבודת רגליים זריזה. ואז בואי תדגימי לנו. ותראי לנו עוד ורסיה. אתם יכולים לבחור להיות יצירתיים, לעבור מדרגות קושי, אבל מה שחשוב זה להגיע כמה שיותר מהר וכמה שיותר צעדים מקצה אחד לקצה השני. התרגיל הבא זה ידיים. רגל נגדית מול רגל נגדית, יד נוגעת ביד, ובעצם אנחנו עושות תנועה כזאת. היא צריכה להיות מהירה יותר, וזריזה יותר, שהבטן תהיה, שהקור יהיה חזק ומוחזק, ולא נהיה ככה, אלא נהיה יציבים עם גב ישר, ונעשה את זה מהר. אנחנו אפילו יכולות להתנגד אחת לשנייה כדי להעלות את הרמת קושי. יפה מאוד. טוב, תרגיל הבא, זה צעדי רדיפה, אבל בהוראות שלי. רז צריכה לעשות צעדי רדיפה מסביבי, תוך כדי שהיא נוגעת בידיים, ממש כמו בקרב, ואני אומרת לה צדדים. מוכנה? כן. ימין. שמאל. שמאל ימין. שמאל. ימין. עוד קצת. ימין. שמאל ימין.
שמאל. עד הסוף. כל הכבוד. וזהו, סיימנו את תרגילי המהירות שלנו, ותכף נעבור לשלב האחרון, השחרור. טוב, עכשיו שסיימנו את החלק העצים ואת העלאת הדופק של האימון, הגיע הזמן להירגע, לנשום עמוק. עשינו כל מה שהיינו צריכים לעשות, עכשיו שחרור ומתיחות. עכשיו, לפני שאנחנו מתחילות, חשוב לי להגיד שאנחנו רוצות לכם טעימה קטנה מהשחרור שלנו, אבל אם מישהו מרגיש צורך לעשות תרגילים שמתאימים לו ושהוא צריך, הוא מוזמן בכיף ברגע שנסיים. ועכשיו אנחנו עוברות על הברכיים. ענבר שוכבת על הגב, לוקחת ברכיים לבטן ומצמידה, ומתחילה לעשות סיבובי אגן. היא בעצם מותחת ומשחררת את כל האגן, את הגב התחתון, את השרירי בטן שעבדנו עליהם ממש חזק היום ועמדנו על הרגליים הרבה. זה ממש חשוב להירגע גם נפשית, וזה טוב גם לשרירים לשחרר אותם אחרי מאמץ קשה. אז היא תעשה סיבובים לצד ימין וגם לצד שמאל. ככה כמה פעמים שתרגישו עד שאתם יכולים לעצור. טוב. התרגיל הבא, אנחנו נשארים לשכב על הגב. ומה שעושים, לוקחים רגל אחת קדימה לחזה, ואז שולחים אותה לצד הנגדי, ליד הנגדית. כל אחד כמה שהוא מסוגל, אפשר לעזר גם ביד השנייה בשביל להעמיק עוד את המתיחה. חשוב לשמור על הכתף הנגדית צמודה למזרון, ואת הברך כמה שיותר גבוה. לא יותר מדי, לא ללחוץ יותר מדי, באמת צריך לשמור פה על רגיעה. לנשום תוך כדי, להעמיק את המתיחה כמה שאפשר. אפשר להירגע פה, לעצום עיניים אפילו. ונעבור לצד שני. דרך על החזה והבאלכסון. אפשר לעזר בבן זוג, ממש לעזור למתוח אותו. להיות בקשב, לשאול אם זה נעים לה, מה היא צריכה. התרגיל האחרון שנעשה היום נקרא Child Pose. אז בעצם צריך לשמור על הישבן צמוד לעקבים, ממש לשבת עליו, ולקחת את הידיים כמה שיותר קדימה. זה מותח לנו גם את השכמות, גם את הגב, גם את הצוואר. וכשהגענו לתנוחה שנוחה לנו, אפשר להניח את המצח על המזרון, ממש להתחיל לעשות נשימות עמוקות. להרפות את הגוף, להרפות את השרירים של הפנים, ממש להיכנס למצב של מדיטציה מי שיכול. אם מרגיש לכם שאתם צריכים קצת לזוז, אפשר לעשות תנועות אגן, קצת למצוא נקודות של מתיחה, להישאר כמה שנוח לכם, זאת אמורה להיות מתיחה ממש ממש כיפית ונעימה. וכשמרגיש לכם שמספיק, לקום לאט לאט, לחייך. טוב, אז סיימנו את האימון שלנו להיום. רצינו להגיד לכם כל הכבוד ותודה רבה שהצטרפתם אלינו. רצינו לומר שאנחנו מחזקות ותומכות בכם, שהתקופה הזאת לא פשוטה ואנחנו נעבור אותה ביחד, ואנחנו מבטיחות לכם שאנחנו רק מחכות לרגע שנוכל להניף את הדגל הכי גבוה שאפשר ולהשמיע את ההמנון. אז בסוף כל אימון אנחנו נותנות קידה, אז בואו תתנו איתנו. ריי? תודה רבה.